הוא אמר שהוא רוצה להגיע. הוא יודע שאנחנו פה? כן, כן, אני יודע. פשוט מוחמד איתנו בתנועה שלנו. יהודית, היא האחראית עלינו. היא זו שבעצם עושה פעם בשבוע סיורים לפגוש אנשים. אנחנו כולנו מהנגב, מביאה אותנו סיורים לפגוש אנשים בכפרים שהמדינה הרסה את הבית, ובמקרה שלך שנאלצת להרוס במו ידיך. אני אספר לך מי אנחנו קודם. מי שמארגן את זה, יעקב.